בינתיים אנחנו רואים את פו או פו יונפי מסין מתכוננת לתרגיל שלה עם חבל. מדורגת במקום השמיני. אין ספק שהתחרות כאן בעצם מתנהלת בין שתיים או שלוש מתעמלות. בטרישינה בת ה-16 מרוסיה, פטרובה הגדולה מבולגריה, ואולי עוד מתעמלת אחת מרוסיה. המנצחת תזכה בפרס כספי של $1,500, המקום השני ב-$1,000. בפעם הראשונה אנחנו רואים בישראל תחרות ברמה כזו גבוהה. אין ספק, היה כדאי לבוא לפה. אנחנו מקווים שאתם בבית נהניתם מהתחרות וטעמתם פעם משהו קצת שונה בענף ספורט שונה. אני מודה לפרשנית שלי, כרמלה שלום. אני מקווה שנהנית יחד איתנו. ועל רקע התמונות האלו של פו יונפי, הסינית בת ה-15, אנחנו מחזירים את השידור לירושלים.